סטודנטים, ברוכים הבאים למשכן לילה. מחר יום האישה הבינלאומי. וזה גם יום חמישי, אתם יודעים, היום האחרון של השבוע. השילוב בין השניים בעיניי הוא מדהים. למה? כי אני רוצה לדבר על הקמפיין שלנו, משכן לילה, שהרצנו פה בתוכנית ונכשל. מה נכשל? אני כישלון, זה מה יש. ניסינו לקדם נשים. אמרנו תבחרו בנשים, וכמו שזה נראה מכאן, אנחנו הולכים לקבל כנסת עם ייצוג נמוך יותר של נשים מהכנסת הקודמת. בואו נבדוק מה קורה בעשיריות הראשונות, טכנולוגיה פנטסטית, שתי המפלגות הכי מייצגות נשים הן גשר והימין החדש, בשתיהן יש ייצוג שווה של נשים בעשירייה הראשונה, 50% כמו שאתם רואים מאחוריי. זה יפה מאוד, אמנם רק בראש גשר ומרץ עומדות נשים, אך מרץ הפרוגרסיבית לא מסוגלת לתת ייצוג שווה לנשים. אצלם יש רק 4 נשים בעשייה הראשונה. בסדר יורד נמצא את העבודה שכמו מרץ נותנת רק 4 מושבים לנשים בעשייה הראשונה. כולנו בישראל ביתנו מסתרחות הרחק מאחור עם 3 נשים בעשייה הראשונה. המפלגות החרדיות מראות שינוי מרהיב או שלא, אין נשים כלל. ש"ס, דגל התורה, אגודת ישראל מציגות 0 נשים ברשימות. גם הרשימות הערביות מציגות מספרים גרועים. חדש, תעל, מציגות 2 נשים בעשירייה הראשונה, ואז אנחנו מגיעים לבושה ולחרפה על הוול. הליכוד, מפלגת השלטון, וכחול לבן, המפלגה שמאיימת על השלטון, והבית היהודי שמהווה חלק מהקואליציה, מציגות תת ייצוג מחפיר של נשים בעשירייה הראשונה. כל אחת מהן מציגה רק 2 נשים בעשירייה הראשונה. כמובן, הליכוד יכול תמיד לתרץ זאת, אצלנו יש פריימריז ואף אחד לא מונע מנשים לרוץ. נכון, אבל כמו שאנחנו כבר יודעים ומכירים, יש לעודד ולשריין מקומות לנשים גם בעשירייה הראשונה. לפי איך שאני חושב, 5 לפחות, אחרת נשים לא יצביעו לכם. אבל מה יגידו אנשי כחול לבן והבית היהודי? אצל הבית היהודי, דממה. אבל בכחול לבן שלחו את מיקי חיימוביץ' לדסקס על הנושא בגלי צהל, וזו הייתה תגובתה. וול, בבקשה. אין מספיק נשים שרוצות להיכנס לפוליטיקה. כך מסבירה מיקי חיימוביץ', בחירת כחול לבן, את המחסור של נשים ברשימה לכנסת. אני עומד כאן מולכם ואומר, נכשלתי. נכשלתי בקמפיין שלי לקדם נשים בבחירות הקרובות. לא, אני לא אפסיק, כי אני יודע שאני צודק, ואני יודע שהן נשים, הן הכוח היחידי שיכול להפוך את העולם שלנו למקום טוב יותר. אבל מיקי, בחייך, אין מספיק נשים שרוצות להיכנס לפוליטיקה? ביום שלישי אמרה אחת המרואיינות בתוכנית, דוקטור גלית דשא, כי לא מספיק רק להביא נשים לייצוג, כי רבות מהן הן שמרניות ולא פמיניסטיות. אני לא יודע, היכן מיקי חיימוביץ' עומדת בעניין זה, אבל האמירה הזאת לא מקדמת שום אג'נדה נשית, וחבל ששוחררה לעולם. רוצים נשים? פשוט תביטו מסביב. הן מעל ל-50% מכלל האוכלוסייה. לא מצאתם? חפשו יותר טוב! ותפסיקו לתרץ תירוצים שחוקים וריקים מתוכן. אז מה יש לנו היום במשכן לילה? הפאנליסטית שתישאר איתי לאורך כל השידור, יור סרי. איפה הן הנבחרות ההן? זה יהיה האייטם הראשון, כי אנחנו נדבר על זה עוד קצת. למה לא רואים נשים חרדיות יותר, מזרחיות, ערביות? נדבר על הפיתוחים והחדשנות בתחום התחבורה הציבורית, בעיקר בפריפריה. רוצים להבין למה? אנחנו כאן. ואז נעבור לתת בראש בפינה הקבועה שלנו, פייק בחירות, ובדברו איתי. הבאנו לכאן את אחת הלהקות האהובות עליי. זה קברט, זו חגיגה, זה כיף גדול. לפלפול היו באולפן. מעברון ומתחילים שלא תזוזו. סליחה, על שפת הסימנים, תמי שמע. מעברון ומתחילים. הדיון כבר התחיל, לא הספקנו לצאת לזה, אני לא נשמתי.
ואני אומר ערב טוב לאור סריה, פאנליסטית הקבועה שלי בתוכנית. לקח לך המון זמן להגיע אליי היום. וואי, אני לא יודעת מה קרה. הבנות, ירו. אני לא יודעת, זה גם נראה לי איזה חידלון של גט טקסי, עוד סוג של... בוא לא נעלי וחברות... סליחה, אבל שוב אני רק אגיד שהתחבורה הציבורית בישראל בעייתית מאוד. הייתם הבא, חכי, אנחנו ניתן לך לשבת ולדבר על זה. ולשמאלי, ממש בשמאל הקיצוני, של הבת חסדיאל, יש את תקשורת מהמגזר החרדי, ערב טוב, מה שלומך? אופטימית, בלי סיבה. דיברנו על זה קצת, זה צריך כמינונים. רעות נגר, מנהל תחום דת ומדינה בארגון הברית הישראלית. אהלן. ערב טוב. ערב מצוין. אני ברשותך מתחיל איתן. את הפתיח, השאלה, את יודעת, את לא מיוצגת בכנסת הקרובה. אני כן מיוצגת בכנסת הקרובה. מי מיוצגת? אני אישית, יהדות התורה. פנטסטי. תזכירי לי, ליצמנה, גפנה, מי... אני לא חושבת שלא מייצג אותי כראוי. למה דווקא אישה צריכה לייצג אותי כראוי? אני לא מוצאת בעיה בזה שגבר מייצג אותי. זה פתיח מצוין, בבקשה. האם... אני שומעת לפחות מנשים חרדיות שחברי הכנסת החרדים לא תמיד נמצאים בדיונים שנוגעים לנשים חרדיות. אנחנו יודעים ויודעות למשל שכל הנושא של בריאות נשים הוא קצת מופקר במגזר בהקשר הזה, וחברי הכנסת לא בכך עושים משהו. האם הם עדיין מייצגים? כן, הם עדיין מייצגים. מה שחשוב, אני מצביעה למשל ליהדות התורה, כי הדברים שחשובים לי באים לידי ביטוי על ידי חברי הכנסת החרדים. והם, לפחות בראש הרשימה של הדברים נשים. שחשובים לי, הם יכולים לקדם. שזה חינוך חרדי, אם הילדים שלי לומדים במוסדות חרדים, אז אני מצפה שמי שאני מצביעה לו ידאג לחינוך שלהם. זה יכול להיות גבר, זה יכול להיות גם אישה. אין לי שום דבר נגד נשים, אבל זה קצת פופוליסטי העניין הזה של הבריאות, שהן לא מגיעות, כי... זה הנושא היחיד שכל פעם מצביעים עליו, של ועדות כנסת בתחום בריאות. יש לנו שר בריאות חרדי. סגן שר, הוא לא שר. נכון, הוא היה שר, חזר לסגן שר. אבל אני אשאל את השאלה מאוד פשוטה. לא נבחרות, לא בוחרות, יש קריאה מאוד גדולה בקרב אנשים, ואני לא מדבר על נושאים נשים. 52% מהאוכלוסייה זה נשים, לא מיוצגות במפלגות החרדיות. זאת אומרת שנשים חרדיות אומרות בעצם, טוב, לא. לא, נכון. העולם מתקדם, ואנחנו לא. לא, לא, הם לא. קודם כל, המגזר החרדי, אין לו שום שאיפת התקדמות. במישור הספציפי הזה, יש לו ערכים אחרים שחשובים לו. יש כמה אנשים שלא הסכימו איתך. בסדר, תזמין אותם. אני מדברת איתך באופן של המיינסטרים החרדי. לא מיעוט שמנסה לקדם אג'נדות שלא אחראים עליהם, על המיינסטרים החרדי. יש היום קבוצות שוליים, נכון? המגזר החרדי יש לו היום שוליים רחבות, וחלקם רוצות ייצוג חרדי, והם יכולות לעשות את זה בכל מפלגה אחרת. כרגע, אני מאמינה שבעידן הבא, או דור, אולי שתיים זה יקרה, אני לא חושבת ש... וגם לא באופן גורף נגד, אבל תהליכים צריכים לקרוא לאט ומדוד. אי אפשר להיות רק צודק, צריך גם להיות חכם. וצריך לעשות שינויים, גם מגזריים, באופן חכם, ולא ישר לקפוץ לכנסת. קודם שיהיה לנו רופאות חרדיות, קודם שיהיה לנו שופטות חרדיות, ואחר כך לדבר על ייצוג בכנסת. אני אומר לך תשובה ביסקסואלית למה שאמרת. גם וגם, גם רופאות וגם בכנסת. נכון, אבל גם וגם בכל הערוצים, בכל הכיוונים. ושינויים יקרו, אני מסכימה איתך שבסופו של דבר... ואי אפשר לדרוש מה שמרץ, שכל כך מדברת על אג'נדה פמיניסטית כל הזמן, ובסוף אצלה יש... 40%. שלהבת, שלהבת, אנחנו לא צועקים, אנחנו מקשיבים. לא, קודם. 40%, לפי מה שלימדו אותי בבית ספר, 4 מ-10, זה פי אין סוף יותר טוב מ-0 מ-10. ויוריץ. ככה. שהבוחרים רוצים את זה. וחברת הכנסת החרדית הראשונה הייתה. שאלה קריטית, את מנסה לצייר את החברה החרדית בתור מאוד שמרנית? היא חברה שמרנית, אין מה לעשות. אני מסכים, אבל לא שמרנית כמו שאת מציירת. לפחות אני לא מסכים, יכול להיות שאני טועה. לא, יש הרבה גוונים לשחור. בדיוק, יותר מ-50. סגול זה השחור החדש. אבל אני רוצה, רגע, רעות, אני רוצה לדבר איתך, תשמעי. כן. בוא נדבר על זה, יושבת שלהבת, ואומרת בעצם אמירה מאוד נוכחת. אז ואם אין בבית את המוח, גברים, נשים, מייצגים אותי אותו דבר, מה אני צריכה אישה שתייצג אותי? באמת שיוצא לי לחשוב הרבה על הסיפור הזה של ייצוג, ואני מסתכלת על החיים, זה נראה לי כמו איזה משחק קופסה. יש אנשים שהגיעו לעולם הזה וקיבלו ספר הוראות, זה ספר החוקים, יודעים איך להתנהל. יש כאלה שקיבלו חלק מהחוקים, יש כאלה שלא אמרו להם בכלל מה החוקים של המשחק, ואנחנו צריכים לחיות את החיים האלה. עכשיו, יש אנשים שאמונים על כתיבת החוקים האלה, ואם אנחנו לא נמצאות שם, אין לנו שום נגיעה בעצם לחקיקה ולאפשרות בעצם להנגיש את השטח ואת המנגנונים.
בעיניי זה בעייתי, אנחנו לא מצליחות לקחת לעצמנו תקציבים. זה לא סתם שנשים סובלות יותר ומרוויחות פחות. זאת אומרת, סובלות יותר גם מיוקר המחיה, גם מנושאים של דת ומדינה, גם מהדרת נשים, גם מאלימות כלכלית. זה לא סתם, כאילו... אני רוצה להוסיף רגע, אני רוצה להוסיף לשאלה שלי את השאלה העוקבת. אוקיי, אז אחרי שדיברנו על חקיקה וכו' וכו', ואני מקבל הכל וזה טוב ויפה. אבל יש פה שאלה שהיא מאוד בסיסית, ואנחנו מכירים אותה כבר בעולם האקדמי ובעוד כמה מסגרות. אין ייצוג, זה נתפס כבלתי אפשרי. זה לא יעזור כלום. אתה לא רואה משהו מיוצג, אתה לא תתפוס את זה כאפשרי. אין רופאים שחורים, ילדים שחורים לא יחלמו להיות רופאים. יש פה הדדיות. למה? הם רופאים חרדים, ואני חולמת שיהיה רופא חרדים. אני יודע שאת חולמת. אני זוכרת את עצמי בתור ילדה, מדפדפת בעיתון, מאוד התעניינתי בפוליטיקה, עניין אותי לדעת מי זה שר החינוך, מי זה שר הבריאות. ובאיזשהו שלב שמתי לב שאני לא רואה אנשים בעיתון, וזה הוריד לי את רמת העניין בפוליטיקה, ואני באופן אישי יודעת שהייתי צריכה לעבוד מאוד קשה כדי להחזיר לעצמי את האמונה בעצמי, ולדעת שאני גם יכולה ואני גם יכולה לעשות גם אם אני לא רואה את זה. יש לי דוגמה, קונדליסה רייס. קונדליסה רייס, כשהיא התמנתה לשרת החוץ של ארצות הברית, פתאום אנשים הבינו שאנשים יכולות לשחק את המשחק. פתאום היה שינוי, לא סתם קונדליסה רייס, פרופסורית, סטנפורד, בחירה. יש משהו באמירה שלך, בציפייה הזאת, לעוד שני דורות, שלדעתי ממעיט במה שקורה היום. תסתכלי על המספרים. זה אפס ואפס. עדיין, זה אפס ואפס. זה אפס ואפס שמייצגים 300,000 איש, או לא מייצגים 300,000 נשים חרדיות. הם מייצגים גם את הנשים וגם את הגברים שמצביעים להם. אישה חרדית לפחות, באופן, גם מהחינוך שהיא מקבלת, היא... היא בעד הדרה, היא לא בעד להימצא במקומות מהסוג הזה. לקח זמן לשנות גם את התפיסה הזו. אי אפשר לבוא מבחוץ ולכפות על מגזר שלם, ערך שלך הוא חשוב. יש להם דברים יותר חשובים להשיג, לפחות בבית הנבחרים. אני רק רוצה לשאול אתכם, האם אנשים שכבר נבחרו והשיגו והגיעו, האם הם באמת ייצגו עד היום, מישהו בדק את זה? חלק וחלק. רק את האג'נדות הנשיות? לא, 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 דיברתי על זה. דיברנו על זה שיש הבדל בין ייצוג שהוא ייצוג פשוט פלקטי לבין ייצוג שיש לו עומק. נשים, אם אישה היא לא פרוגרסיבית ושמרנית מדי ואין לה אג'נדה פמיניסטית, ברור שאין משקל לייצוג שהיא נותנת. אז נכון לעכשיו, אחרי שכבר השגנו ויש נשים בכנסת ישראל, האם הנשים שנבחרו באמת, יש שוני מאוד משמעותי בין מה שהם השיגו או מה שהם חוקקו לבין מה שגברים חוקקו? כן, יש, יש. חלוטין, כן. קודם כל, יש מעט מאוד נשים. יש מעט מאוד נשים. מספר עשי... מה זאת אומרת? יש לנו מספיק כמה נשים? 35 מתוך 120. אוקיי, ה-35 האלה. מה, עשו משהו נשי במיוחד? כן, כן, כן. מובן שכן. בקדנציה האחרונה, למשל, משהו בולט הוא החוק למיגור הזנות, שבעצם עבר בקואליציה רחבה של... בקידום של חברות כנסת... גם מהבית היהודי וגם ממרץ ביחד שפעלו. שאלה כן, כל הדברים לא היו מצביעים לחוק הזה? לא, הוא לא היה עולה בכלל. הוא לא היה עולה בכלל. הוא לא היה עולה בכלל. לא, אתה היה לובי לעניין הזה. הניסיון לקדם את החוק למיגור הזנות שדיברה עליו אור, נכשל כישלון חרוץ במדינת ישראל. זה מה שנקרא הפללת הלקוח. גם כל החוקים של אלימות מינית ותקיפות מיניות, דברים שנשים... הטרדות, אלימות נגד נשים, אלימות כלכלית, ההכנסה של זה, כל זה זה פורומים של נשים. אז אני מודה שזה חשוב, ואני מאוד שמחה שיש נשים בכנסת ישראל שעושות את זה. כן, לא, אני מעד בעד נשים בתפקידי מפתח. הרווח הוא באמת של נשים בכל החברה. אני מאוד אשמח, ואני חושבת שזה יגיע. אבל זה תהליך. אי אפשר על מגזר שאמון על הפרדה, על מגזר שאמון על, לפחות על נשים, על יותר צניות פחות, אתם יודעים, קשה להיות בכנסת. לא, לא, אז עכשיו אני רוצה רגע לקחת קדימה, כי האייטם לא כוון לשלהבת ונושא הנשים החרדיות. כן, אנחנו נשאר לחרדים. לא, לא. אתם עוד אין ייצוג במפלגות כמו... לא נעים לי להגיד לך, אמרת שאת מרגישה טוב ואין שום סיבה. אמרתי נוריד לך, אני ככה אצלנו בה. אני רואה, החיוך עוד שם. אבל בוא נדבר רגע, אני רוצה לדבר איתך רגע, אז אני את זה. תסתכלי מאחורייך. כחול לבן, שזו אומרת להיות מפלגת השלטון, הליכוד שזו מפלגת השלטון, הבית היהודי, חדש, מפלגה קומוניסטית. תסתכלי, 20% בעשירייה הראשונה, זה... הדרת נשים זה לא עניין רק של דת, זה קורה גם בחברה החילונית, לצערנו. אנחנו חיים בעולם של מנהלים ומזכירות, מה לעשות? אבל אנחנו נלחמות בזה, יום-יום, שעה-שעה, כולנו על זה. אנחנו עשינו סקר בברית הישראלית, שאלנו נשים,
וגילינו ש 60% מהאנשים ש סליחה הדרת נשים. אוקיי, 60% מגדירות איסור אפליה והדרת נשים במרחב הציבורי כנושא שישפיע על בחירתן, ומתוכן 30% הם דתיות חרדיות שהם נגד הדרת נשים מהמרחב הציבורי, והמרחב הציבורי זה גם פוליטיקה בעיניי, להדיר נשים מהפוליטיקה זה מאוד מצער. וכמה מפלגות באמת שמות על סדר היום את הנושא הזה של הדרת נשים, או נושאים ככה פמיניסטיים אחרים? זאת אומרת, יש לך בעיניי לא מספיק, לא מספיק מהמפלגות עושות את זה, אבל אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה, אני חושב שאף מפלגה לא שמה, אני חושב שמי ששמות, וזה בדיוק למה אני לא מסכים, למה אני לא מסכים העברית שלי, מדוע אני לא מסכים שלהבת לחלוטין, כי אני חושב שזה נציגות ששמות את העניין הפמיניסטי על השולחן, אין אף מפלגה שבאה ואומרת, האג'נדה שלנו היא קידום נשים. אני אתן דוגמה. כל הנושא של בדיקות רפואיות שמכוונות נשים, מחלות שמכוונות נשים. אנחנו יודעים שיש היום מחלות מסוימות שתוקפות נשים באחוזים הרבה יותר גבוהים. אף מפלגה לא מדברת על זה. שר הבריאות ילך לדבר. ועל מחלות של גברים, כן מישהו שם את הדגש? כן, תתפלאי. אנחנו מכירים, יש מחלות לב, סכרת, דברים. מה, נשים לא סובלות מלב וסכרת? לא, אבל אנחנו מדברים, סובלות. אנחנו יכולים להיות פופוליסטים, גם אני יודע. נשים סובלות מסכרת, אני יודע. נשים סובלות מסכרת ומחלות לב, באחוזים יותר נמוכים מאשר גברים סובלים מסרטן השד, אוקיי? וזה פה העניין. העניין הוא שבעצם יש רפואה שהיום אנחנו מגלים שאפשר לדייק אותה לפי מגדר, אבל מעבר לעובדה הזאת, אלימות בבית, היא בדרך כלל אלימות שמופעלת כלפי נשים, אלימות כלכלית, כבר כן. צריך להגיד את זה. זה שקוף קצת. הרבה פעמים מתייחסים לנושאים האלה כנושאים של נשים, אבל צריך לזכור שהמקור שלהם בסופו של דבר זה גברים, ויש כל כך הרבה חברי כנסת, אבל הם לא תורכים בעצמם לפעול כדי, למשל, למגר אלימות של גברים, למשל. או בכלל לתת טיפול. כן, עכשיו גבר לא יכול לדאוג לזה? אני רוצה, אם נשים שיצביעו למפלגה שעומד בראשה גבר, אין סיכוי, ומדרשו את זה, אין סיכוי שהגבר את יודעת כמה שנים המדינה אבל למה אנחנו צריכות לבקש? כמה שנים המדינה סגרת? 70 שנה. את יודעת כמה מעונות לגברים מכים יש? את יודעת מה קורה לאישה שמקבלת מכות? המערכת שמה אותה במעון, ולא את הגבר במעון. כן, אתה צודק, לא, זו חשיבה פטריארכלית, חד משמעית. נכון, אבל מדינת ישראל עדיין, גם מי שדואגים לטיפול של קרדינליות כשמצביעים לכנסת, יש בעיות שבסדר עדיפויות עדיין הרבה יותר קריטיות. ספרי לי כמה נשים נפגעות מאלימות פיזית בשנה. אני לא יודעת מספרים, אני לא רוצה להגיד לך סתם, אבל עדיין ביטחון במדינת ישראל הוא נושא חשוב, כלכלה במדינת ישראל הוא נושא חשוב. אני אומרת, אם יהיה מפלגה שזה יהיה אג'נדה שלה, בוא נראה כמה יצביעו לה. זה בדיוק הבעיה. ביטחון זה נושא מאוד חשוב, אבל מה זה ביטחון? זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים, נגיד, על כמות האנשים שנפגעים מטרור לאומני, באמת, שכבודו במקום המונח, זה מאוד מאוד חשוב, וצריך לטפל בזה וכולי, זה עדיין מספר הרבה יותר נמוך מכמות הנשים שנפגעות מאלימות בבית, שנרצחות על ידי אנשים בתוך הבית שלהם. זה עדיין יותר נמוך, כן? זה עדיין יותר נמוך. אני לא יודע על רצח. אבל בוודאות על אלימות, 200,000 נשים סובלות מאלימות. ואם אנחנו מדברים על ביטחון, יש גם ביטחון אישי. נכון, נכון. לא יכולות להרגיש ביטחון במרחב. אני מבין שנוח לך לדבר. לא, אני אומר, נוח למסגר, לא לך. אז כמו שמדברים על ביטחון בתאונות דרכים, כשמטפלים בזה מאוד יפה, שיטפלו גם בזה, אבל לא. מטפלים בזה מאוד יפה, 500 איש בשנה מתים. את יודעת מה השאלה הקריטית? השאלה הקריטית היא מי יקדם את זה, מי יקדם את האג'נדה. בדיוק בגלל זה אנחנו נלחמים על יותר נשים. לקדם את האג'נדה הזאת. נחמד. נסכים על זה. בוא נבקש גם מהסטרייטים שיקדמו להטאב, ובוא נבקש מהלבנים שיקדמו מזרחים, או אשכנזים מזרחים. בוא נבקש מכולם שיעשו. בסופו של יום, אנחנו מגלים דבר מאוד פשוט. זאת אומרת, כאילו, אתה רוצה שהאתיופים ידאגו לאתיופים? לא, זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שאני רוצה, אבל כשמדובר בקבוצה כמו אתיופים, שהם פחות מ2% באוכלוסייה, אני חושב שמדינת ישראל קודם כל צריכה לקחת כדור נגד גזענות. הבעיה עם האתיופים זה לא שום דבר חוץ מהגזענות של הלבנים במדינת ישראל. אבל אני חושב שיש קבוצות בסדר גודל מאוד מהותי בחברה, כמו 52%, קוראים לזה רוב, וכשלא מטפלים בהם 70 שנה, יהיה זמן. אז איך אתה מסביר את זה שהמפלגות עצמן, שכבר
בעד קידום נשים ומיצוב נשים, לפחות בחצי-חצי. לא בעד. מן השפה אל החוץ. תראה מה קורה בכחול לבן. תראה, מרץ. לא. הם לא בעד? יש שם נשים הצביעו לרשימה הזו. למה הם לא בחרו בנשים? אוקיי, זו שאלה קריטית. זה אנחנו גם יודעים. אתה מבין מפלגה מהנשים, שהנשים שרובן... עזבנו את החרדים, אנחנו לא מדברים כבר על חרדים, די. אז הנה, אז אני בא... אני אגיד כזה דבר, רגע, כי צועקים לי באוזן שאני צריך לעבור, אני רוצה שתשבו, אל תזוזו, אנחנו עוברים לאייטם הבא, אני רוצה אתכן פה. לא מצאנו. ברור, אבל עברו 20 דקות. זמן לא עובר מהר שנהנים. איך נהנים כש... אפילו לא דיברנו על איך אנחנו מציינות את יום האישה. חכי, זה לא עכשיו, זה בסוף. אני מציינת כל השנה, אני לא צריכה יום בשביל זה. אשרייך. וראות, איך את... לא יכולתי עכשיו... אני חוגגת באירוע שנקרא חשופות, אירוע שאני מפיקה עם עוד שתי שותפות שלי, עדי נוי ולאה, עורכת דין לאה. ואני מאמינה ששינוי חברתי מתחיל משינוי תודעתי, אני מתחברת למה שאת אומרת. אי אפשר לשנות מלמעלה ולכפות עליי למטה. צריך גם מלמטה וגם מלמעלה. גם וגם וגם וגם. הנה, עובדה שאני פה דרך אגב. אישה חרדית. ברור. זהו. את האישה החרדית הרביעית אצלנו בתוכנית. אז יש נשים חרדיות שמגיעות. אבל הן לא מיוצגות בפוליטיקה. אז אני, ברור שתם ולא נשלם, אנחנו נדבר על זה המון. הכישלון הוא שלי. ניסיתי, קמפיין, לא עבד לי. זה אחריות חברתית, זה לא עליך, זה אחריות של כולם. היו מתים שאני ככה, סתם. מעברון ואנחנו עוברים לאייטם הבא. לפעמים בא לי עוד בדרך לירושלים, אני מדמיינת איך כל המכוניות ניתקות מהכביש, ועפות לשמיים, וזה עושה לי צמרמורות של שמחה. אני רוצה לעבור. והנה אני פה בחזרה, ואנחנו ממשיכים עם העניינים שלנו והעבודה. אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על הנושא של תחבורה ציבורית, שזה משהו טעון, ואנחנו יודעים שזה משהו טעון, ואנחנו רוצים לדבר עליו. איתי נמצאת דוקטור סמדר איצקוביץ', לשעבר ראש האגף לפיתוח תעשיות וחדשנות בעיריית אשדוד, המייסדת של אשדוד סמארט מוביליטי ליבינג לאב. שלום, ערב טוב. היי, ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור, שלומך? בסדר, תשמעי, את יודעת, הייתי יכול לחשוב, המייסדת תל אביב סמארט מוביליטי לאב, מה אשדוד? זה טוב דווקא, אבל השאלה הקריטית היא, למה דווקא אשדוד? קודם כל, זה התחיל מאשדוד, והיום זה כבר פועל ברמה הארצית. זה Israel Living Lab, Israel Smart Mobility Living Lab. איפה הם ממוקמים? זה אתגר מאוד גדול של עמותה שבעצם רוצה להתמודד עם אתגרי התחבורה החכמה בערים. ואנחנו בעצם הולכים לעשות מהלך, אני חושבת, חשוב ומכונן, יחד עם הרשות לחדשנות במשרד הכלכלה, ולהקים ממש קונסורזיום, להקים קבוצה ייחודית של בעלי עניין, גם שהיא כוללת ערים, גם שהיא כוללת סטארט-אפים, אקדמיה, חברות טכנולוגיות, שביחד בעצם יושבות ומתמודדות עם האתגרים של יישומים טכנולוגיים. סמדר, כן. ורוב האנשים שעכשיו מסתכלים עליי ועלייך, שואלים דבר מאוד פשוט. תגיד לי, איך האישה הזאת, שהתחילה מאשדוד ועכשיו עושה בכל הארץ, איך היא פותרת לי את הבעיה של הפקקים? איך היא פותרת את זה שהאוטובוס יביא את אור לפה בפחות משלוש שעות? נכון. אז קודם כל, בפחות משלוש שעות להביא את אור לכאן או לשם, יש פתרונות טכנולוגיים. הטכנולוגיה המתקדמת נמצאת. האתגר הגדול זה איך להביא את הטכנולוגיה, איך להביא את החדשנות הזאת למרחב העירוני, איך ליישם אותה בכבישים הבין עירוניים, איך ליישם אותם בתוך הערים. זה האתגר הגדול, כי הטכנולוגיה נמצאת. ולכן מה שאנחנו מנסים לעשות זה לחבר... אז מה הטכנולוגיה? אני לא מכיר את הטכנולוגיה. קודם כל, יש כמה טכנולוגיות. טכנולוגיה אחת לא יכולה לפתור את כלל הבעיות, כמו שעיר אחת לא יכולה לפתור את כלל הבעיות. הטכנולוגיה במקרה הספציפי הזה, זה די פשוט, זה תחבורה שיתופית או תחבורה ציבורית בנתיב מסוים, באור ירוק שנוסעת בלי לעצור ומגיעה מנקודה A לנקודה B. זה האתגר הגדול וזה אפשרי. סמדר, יש לי שאלה. בעצם
את יודעת, אומרים הרבה שבישראל התחבורה הציבורית די מאפנה ולא משקיעים בה, בגלל שזה קהל שבוי מי שמשתמש בה, זה מעט מאוד אנשים. עכשיו, אנחנו מכירים מהעולם באמת פתרונות תחבורה די מדהימים בהרבה מקומות והרבה אזורים מאוד עירוניים, ובכל זאת הרבה מהם לא מגיעים לכאן. ואני, באמת, השאלה שמאוד מטרידה אותי ומאוד מעניינת אותי, כמי שגם סובלת מזה, זה מי מרוויח מהפקקים? מי מרוויח מהם? למה הם עדיין מצוינת. פה? זו שאלה מצוינת, כי יש יותר ויותר רכבים על הכביש, יותר ויותר משפחות כבר, מה שנקרא, רוכשות את הרכב השלישי, וצריך להבין מה האינטרס להכניס עוד ועוד רכבים לכבישי ישראל, במקום להשתמש בתחבורה שיתופית, במקום להתחבר לתחבורה ציבורית, ויש היום הרבה מאוד פתרונות מעבר לתחבורה ציבורית סטנדרטית. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. אני חושבת שהרבה אנשים לא מכירים את האמצעים השיתופיים וכולי. את יכולה טיפה לפרט, לתת לנו דוגמאות? קודם כל, יש טכנולוגיות שהן קיימות בעולם. טכנולוגיות כמו ויה, טכנולוגיות כמו אובר, טכנולוגיות כמו גט טוגדר. אבל יש הרבה מאוד... אני רוצה להגיד לך משהו, רגע, רגע, שנייה. ויה ואובר... אבל זה לא מספיק. מה שאני מנסה להגיד... רגע, ויה ואובר, ויה ואובר זה בעייתי. זכויות עובדים, העסקה, מכוניות פרטיות שורדות על הכביש. אני רוצה ברשותך לשאול שאלה מאוד פשוטה. מדינת ישראל, הגודש לזה אפון. אם עכשיו מתחילים לחפור מתחת לאדמה, רכבות מהירות, או סאבווי, או איך שלא יקראו לזה, ולשלב, בוא נגיד, מבאר שבע עד חיפה את כל המדינה בצורה אחת, ועד לשם רכבות, זה יכול לפתור את העניין. זה יכול לפתור ועוד איך את העניין, ואני לא נגד ההשקעה בתשתיות, רק צריך להבין שזה ייקח הרבה מאוד זמן והרבה מאוד כסף, ובמקביל יש פתרונות שכן יכולים לפתור את הבעיה מחר בבוקר. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. יש לנו מפגש ענקי ב-24 לשלישי בסוף החודש, עם כל הערים, נציגי המובילי החדשנות בערים, יחד עם סטארט-אפים, יחד עם חברות טכנולוגיות, יחד עם הרשות לחדשנות, לבוא ולהגיד, הטכנולוגיה קיימת. בואו נמצא דרך ליישם אותה במרחב האורבני, במרחב הציבורי, באופן חוקי, באופן בטוח, ויש הרבה מאוד שיטות יצירתיות לעשות את זה. אז, אתה כמקבל החלטה, אם אתה רוצה לקבל איזושהי החלטה לתוכנית התערבות מסוימת, קודם כל בראש ובראשונה אתה צריך מידע. אם אין לך מידע עדכני איפה הסקוטרים ואיפה האופניים נמצאים ואיפה הפקקים בבוקר ואיך... אתה מגיע מנקודה A לנקודה B בצורה יותר מהירה, אתה לא יכול להכניס את הטכנולוגיה. איכשהו, זה נשמע לי מאוד וייזי. יש וייז. זה וייזי, אבל לטובת הציבור. אנחנו בונים מערכת מידע תחת המושג שנקרא Trust, שהבאנו אותו מאוניברסיטת MIT, שהמידע הזה יהיה פתוח לכלל הציבור, לכלל הסטארט-אפים, יהיה ועוד פתוח למקבלי החלטות ברשויות המקומיות. ואני אשאל אותך, השאלה. והם יוכלו לקבל החלטה בזמן אמת. לשים מעבר חצייה, לשים נתיב, לפתוח נתיב עם אור ירוק בין 8 ל-10 בבוקר. רגע, שנייה, אני מבין. אבל חוץ מלאסוף עלינו עוד נתונים, והכל מצולם וכל שנייה מצלמים אותי, ואם אני עושה משהו ישר אני מקבל דוח ונמאס לי. אבל בוא נגיד שחוץ מזה, איפה השיפור בתחבורה? איפה השיפור בתשתיות? הרי אנחנו עוד 5 שנים תקועים בפקקים. תורידו מכוניות, הדרך שאני לימדו אותי, אתה מוריד מכוניות מהכביש על ידי מתן שירות תחבורה ציבורית טוב יותר. אז בתל אביב הרכבת קשה עכשיו, הקלה אחר כך, יאללה בסדר. אבל כל הארץ. אוקיי, אז קודם כל הסיפור הזה של להגיע מנקודה A לנקודה B, קוראים לזה Mass Mobility as a Service, אתה יודע שכדי להגיע עכשיו לירושלים, אז אתה צריך להשתמש באחד, שתיים, שלושה כלי רכב. אז קודם כל, להנגיש לך את המידע הזה, איך אתה מגיע בצורה הכי מהירה. דבר שני, מהירות זה השם המשחק, ומסלולים אדפטיביים ולא מסלולים קבועים, ושאטלים קטנים ולא אוטובוסים של 60 איש, שברוב המקרים הם ריקים. יש המון המון פתרונות שאפשר לתת אותם מחר בבוקר, שהם חוקיים, שהם ידידותיים, ובשביל זה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אני דוקטור סמדר איצקוביץ', לשעבר ראש האגף לפיתוח תעשיות וחדשנות בעיריית אשדוד, המייסד של אשדוד סמארט מוביליטי ליבינג לאב. תודה רבה לך, אני מאחל לך בהצלחה בשבילי בעיקר. בסדר, נדבר עוד חצי שנה, אני אשמח לספר על use cases שהצליחו. תודה רבה, בהצלחה. אני רוצה להגיד לך משהו, את יודעת, כאילו, זה נשמע לי שבסופו של דבר, איכשהו כל הפתרונות
כאילו גם מה שאת שאלת, בסוף המיקוד, ואני חוזר דווקא לאייטם הראשון, מה סדר העדיפויות שלנו? זה בהחלט. יותר מזה, אני חושבת גם מהדברים שהיא מתארת, איכשהו עוד פעם האחריות עוברת אלינו כמשתמשים. כן, כן. הנה, היא תיתן לי מידע כדי שאני כמשתמשת תחבורה ציבורית אוכל אולי לקבל החלטה יותר טובה. אבל כשהאופציות שאני מקבלת להחליט מביניהם, הם כאלה מאפנות. כן, כן. למה לא לשפר את את האופציות האלה? אני איתך מיליון דולר. אתה יודע, המנכ״ל של הרכבת אמר לאחרונה שהציבור צריך פשוט לא לנסוע בשעות העומס כדי שלא יהיה עמוס ברכבת. תבוא תפרנס את הילדים של כולנו, כמו בלבל את המוח. טוב, מעברון ואנחנו הולכים לאייטם הבא, נשבעים. זה קצת קשה. מאוד קשה. היה מין צריפון כזה בראש העין, בצד, ממש ממש בצד. והיו באים לבית ספר, הייתה אחות באה, לוקחת אותי לשם. היא מושיבה אותי על הכיסא, לוקחת, אני חושבת שזה הייתה שעבה, ומדביקה לי בראש. משאירה את זה כמה דקות, ואחר כך היא מגיעה אליי, מרימה את זה, תולשת עם הכל. זה נראה כאילו הגענו לעידן שבו שלב אחר שלב מתמוטט מגדל הקלפים של החברה שציירו לנו כאוטופית ושנבנתה פה איפשהו בשנות ה-50, אנחנו טפח אחרי טפח מגלים, זה התחיל באמנון לוי, עבר לדודו דרי, ועכשיו סדרה חדשה, המעברות. ערב טוב הילה שלם בהרד, שכתבה דוקטורט בעניין הזה. מה שלומך? טוב. אתם, כאילו, אנחנו שידור ציבורי, אתם שידור ציבורי, אחים. אש. ספרי לי מה, ספרי לקהל הצופים שעוד לא ראה את הסדרה, על מה מדברת הסדרה, ומתי היא מוקרנת וכו' וכו'. טוב, אז קודם כל היא משודרת בימי רביעי, ב-9 בערב, בכאן, כאן 11. אתמול שודר הפרק השלישי, בשבוע הבא ישודר הרביעי. הסדרה הזאת היא בעצם פורטת את הסיפור של מעברות העולים, של העולים במעברות העולים. הפרק הראשון, תוהו ובוהו, מספר את תחילת הסיפור, את מחנות העולים. הפרק השני, החלום, מתאר תקופה קצרה שבה לעולים היה את הכוח וגם את היכולת לנסות לייצר לעצמם סביבת חיים טיפה קרובה לנורמלית. מיד אחרי ובבום חזק מגיע השבר, שזה הפרק השלישי, שמספר איך האשכנזים עוזבים את המעברות ואיך המקום הזה הופך להיות מזוהה עם מזרחים. אני עוצר אותך כשנייה, כי עברית היא שפה חשובה. הם לא עוזבים את המעברות. נכון. כאילו, בוא לא נעשה ווייט ווש לעניין הזה. האשכנזים לא עוזבים את המעברות. אוקיי. זה, היציאה של האשכנזים, אנחנו קוראים לזה יציאת האשכנזים, יציאת האשכנזים מהמעברות, זה נקודה מורכבת ומאוד מפורטת. אנחנו נותנים בפרק הזה ששודר אתמול, את כל הסיבות שבגינן האשכנזים הצליחו להתנדף מהמעברות באופן שבו זה התרחש, ואת השבר שזה גרם בקרב אלו שנשארו שם, ובעיקר בחברה הישראלית עד היום. והפרק הרביעי נקרא סרח עודף, והוא מדבר על אלו שלא עברו במעברות, אלא שהמעברה עברה בהם, נשארה בהם, והם נשארו בהם. יש אנשים עד היום, נכון, יושבים במעברות, נכון, לא נכון, זזים. נכון. דוקטור נכון. בני נוריאלי איתי בסקייפ, אני רוצה שתעלו אותו בבקשה, זה יהיה נחמד. עכשיו תשמעי, אני מסתכל על כל זה, אני חייב להגיד שהשתתפתי אקטיבית בסדרה של אמנון, את הסדרה של דודו ראיתי וכו' וכו', ואני בסדרה הזאת, לא יודע, מצד אחד אני מאוד בעניין, מצד שני, אני שומע קולות שמדברים חצי כוח לפה, חצי כוח לשם. למשל, אריק ברנשטיין, המפיק. פנינים, דליה של פנינים מרעיונות שהוא אומר, הוא מכנה פרופוגנדה דברים מסוימים, בלשון כאילו ניסיון לפגוע. הוא מספר על העניין הזה שמזרחים זו המצאה. עכשיו, אני יודע שכתב דוקטורט, אני מעריך שקראת את המאמר של קרין נהון, איך בעצם עיראקים, מרוקאים, טוניזאים היו שונים בדור הראשון, ואיך נעשתה האחדה. האחדה לא נעשתה כי ברנשטיין כתב פרופוגנדה. האיש פשוט לא משכיל. הפרופוגנדה, האחדה המקצועית הזאת של גוש אחד, עיסה אחת. רגע. אז בוא נתחיל לפרק קצת קצת, לאט לאט.
מה שאריק אמר בריאיון הזה, שממנו באמת דלית את הפנים של דלית, נכון, תשמע, קודם כל, יש דברים שהוא חושב, וזו זכותו, ואני בטח לא כאן כדי לדבר בשמו. אבל צריך להגיד... צריך להגיד שיש ארבעה יוצרים לסדרה, שני גברים ושתי נשים. שי להב הוא התסריטאי, אריק ברנשטיין הוא המפיק, דינה צבי ריקליס היא הבימאית, ואני עורך את התוכן, ארבעתנו היוצרים. זה מבוסס בעיקרון על הדוקטורט שלך. נכון מאוד, זה התחיל מהמחשבה שלי, מהפנייה שלי אל אריק כדי לנסות ולעשות את זה. אתה יודע שלא עשו על זה כלום. ברור, בוא. אתה יודע שהדוקטורט שאני כותבת, הדוקטורט שלי, הוא הראשון שנכתב על המעברות. שזה מדהים. פרופר. זה, נכון, זה הזוי. זה מדהים בפני הציבור. נכון, נכון. רשמי וממוסד לתקופה הזאת. נכון, ויותר מזה... זה בור שחור בהיסטוריה. לא, יש תיעוד. תראי, יש תיעוד. מה שכן נכתב על המעברות ועל פרק הזמן הזה, ונכתב, נכתב המון על העלייה הגדולה, ונכתב המון על יחסי קולטים ונקלטים, ועל יחסי אשכנזים מזרחים, ועל הקליטה, ועל מנגנון הקליטה. אבל אף פעם לא עסקו באנשים עצמם, חיו שם מאות אלפי אנשים, המון זמן. הם קמו בבוקר, מה הם עשו? הלכו לנו בתור למים. מה היה בעולם הדתי? איך הם דיברו אחד עם השני? אנחנו גם, את יודעת, הרבה אנשים חושבים, מעברות רומנטיזציה, אבל זה בעצם גדר וחיילים מסביב. הגדר זה במחנות, הגדר זה במחנות. עוצר ואסור לצאת בשעות מסוימות. זה במחנות, זה לא בשעות מסוימות, זה אסור לצאת בכלל. אני רוצה רגע להוסיף אלינו דוקטור בני נוריאלי בסקייפ. איפה? דוקטור בני נוריאלי, מה שלומך בני? טוב, מה העניינים? בסדר, אתה בטח כמוני, אני אגיד שאתה מהחוג למדעי המדינה באקדמית עמק יזרעאל ואוניברסיטה העברית, מה שלומך? מצוין. אתה שומע את הדיון שלנו, אתה מכיר את זה, גם אתה מתעסק בתחום, נושק אליו, מה אתה חושב באופן כללי, הסיפור הזה עם המעברות, המזרחים ואיך שהחברה שלנו נראית היום? תראה, אני חושב שהסדרה הזאת, ראיתי את שלושת הפרקים הראשונים. מתוך הארבע. אני לא מסכים עם מה שאני חושב שאילה שלם בערד אומרת. אני יכול להגיד שאני די מסכים עם, איך קוראים לו, גרינשטיין, לבחור? ברנשטיין. ברנשטיין אומר שבשלב מסוים הוא אמר שהם, זה מין סדרת קונטרה כזה לסלח, נכון? של דרי. אולי בעיניו, אבל לא בעיני אילה. זה לא מה שהוא אמר, וזה גם לא מה שזה. אבל אני רוצה להגיד משהו. אני מסכים איתו, מדובר בשלושת הפרקים האלה בעיניי, ואני חקרתי את הנושא הזה ואני חוקר אותו. כמו שזה נראה, זה נרטיב ציוני אשכנזי, מלא חמלה לממסד. וואלה. הממסד בדרך כלל לא נמצא, רגע, בדרך כלל המדינה לא נמצאת, וכשהיא נמצאת היא מלאת חמלה, ואיפה שלא תשים את האצבע שלך, הני, אתה תמצא את אותם מאפיינים של הנרטיב הציוני אשכנזי, שהם מלא חורים, הסתרות וסתירות, בנוגע לתפקיד של המדינה, בנוגע לפונקציה של המעברות, בנוגע לצבע של המעברות. הצבע של המעברות לא מתגלה ב-51-2. הצבע של המעברות הוא מלכתחילה מתכונן לו. איפה שלא תשים את היד? רגע, שנייה, בן. בשאלת התקיפות, בשאלת השער העלייה, בשאלה של הכוח עבודה זול, בשאלה של מלחמת 48. איפה שלא תשים, בשאלה של תרבות, התרבות של המזרח, איפה שלא תשים את האצבע, אתה תראה את אותם מורים ואותם סתירות ואותם הסתרות. רגע, שנייה. דוגמאות, בלי סוף, אני יודע שיש לנו קוצר של זמן. שנייה, רגע, בני, שנייה, הילה, תשמעי. נכתב ספר על אנו בנו ארצה, על הניקיון וההיגיינה. להביא את המערב. כן, להביא את המערב. מי כתבה אותו? דפנה. נכון, דפנה עיר, סליחה. ואת כותבת את הדוקטורט, ואני דווקא כן הסתכלתי על הדוקטורט, ואני לא ראיתי את החורים האלה שבני מתאר, אבל אני רוצה כן לדבר רגע על, אני כן רוצה לדבר על האשמה של המדינה. אני כן רוצה רגע לשים את המדינה פה באמצע העניין, כי ברנשטיין מאוד בורח מהמדינה, גם בעניין החטיפות. בוא נח, אבל שלא הזמנתם את ברנשטיין. אנחנו גם נזמין אותו, לא, אבל אני רוצה לעשות את התיקון דרכך, כי לדעתי את הדמות החשובה בעניין הזה, כי זה העבודה שלך. נכון. ואני רוצה לשמוע ממך איך את רואה את החלק של הממסד בתוך הסיפור הזה. אני אזמין אותו, מבטיח לך. סגור. איך מבחינתך החלק של הממסד בסיפור הזה? כי הרי, תשמעי, את חושפת פה משהו שבעיניי הוא חשוב.
אני, בני יותר ביקורתי, הוא חוקר את העניין, אני פחות ביקורתי, אבל אני מסתכל ואני אומר, אוקיי, איפה מדינת ישראל בסיפור הזה? וואו, באמת, תשמע, הנוכחות של הממסד בפרק הזמן הזה היא מאוד משמעותית. היא מאוד משמעותית משום שהיא יוצרת איזושהי כפילות מבחינת היחס לעולים. אני לא יודעת אם, אם ראיתם בפרק של אתמול, בסיפור של הגזזת, העולות, אז העולות שם מספרות על זה שלקחו אותם, לקחו אותם, אספו אותם ולקחו אותם לטיפולי גזזת, וההורים, הם מתארות שם, ההורים סמכו על המדינה. הם סמכו על המדינה, והסיפור הזה הוא באמת... סמכו בחף. סמכו בסמך וחף, כן. כלומר... שמו מבטחם במדינה, שבמידה רבה מעלה באמונם. נכון, בעצם התפיסה היא שהמדינה... במידה רבה? לגמרי, הייתי... איזה החברה מקודם השפיעה עליי. תראו, תראו, אני שמעתי את מה שבני אמר, והצטערתי לשמוע את הדברים של בני, משום שאני מאוד מעריכה את בני ואת המחקרים שלו, ואני חושבת שאנחנו מאוד לא רחוקים אחד מהשני, לא בתפיסת העולם ולא בגישה. לא, זה ברור לי. אני אשמח שהוא יקרא את החומרים שלי, אני עומדת מאחורי הסדרה, אני חושבת שהיא מייצגת נאמנה את הסיפור. נכון, לא, אבל אני רוצה לדבר על התפקיד של המדינה ספציפית. אז תשמע, מה זה התפקיד של המדינה? המדינה התנהלה מול העולים, כמו שהיא פשוט עשתה מה שהיא רצתה. לא היה פיקוח, לא היה... העולים עצמם... אבל היו עולים שלא עברו את אותו מסע איסורים, לא הקרנות, לא גזזת, לא מעברות שנים. אנחנו מכירים את האמירה של בן גוריון. חומר ביד היוצא, כן. כן, וגם זה שהמעברות זה לא משהו שמתאים לעולה פולין, צריך לדאוג לשכן אותם. טוב, זה ברגינסקי, נכון. סליחה, אז תהיתי בזה. נו, היסטוריונית, מה אני עושה? לא, לא, אבל זה יפה, זה יופ אבל יש אקדח מעשן להערכתכם. את יודעת, זה מה זה, אני ממש מודה לך שאמרת את המילה הזאת, ואני מפצירה גם בחבריי שמחפשים לשקף את האמת. אני לא חושבת שאנחנו צריכים לחפש אקדחים מעשנים. ארכיונים שאנחנו מאוד מסתכלים עליהם ביראת כבוד, אין שם את האמת. יש שם תיעוד של מה שהממסד בחר לתעד ולגנוז בארכיונים שלו. אין אקדח מעשן, יש הלך רוח, אוקיי. יש רצף. כן, רוח מפקד. והלך הרוח, זה מה שחשוב. ולראות את כל ארבעת הפרקים, ואני מבקשת מבני שיעשה את זה, לראות את כל ארבעת הפרקים, להבין את התמונה במלואה, לראות איך הדרמה מיוצרת, וכן, הסיפור הזה הוא באמת הסיפור של כולם. אז אני רוצה רגע לעבור לבני. בני, אתה שומע? תשמע, יש פה אמירה, יש פה אמירה, תשמע, יש פה מכלוליות, צריך להסתכל על המכלוליות, צריך להסתכל מלמעלה, נכון, שיתוף פעולה, אבל יש פה אמירה מאוד ברורה לגבי תפקיד המדינה. אני לא רואה את המדינה, אבל, ואם אני רואה אותה, אני רואה חמלה. בוא ניקח דוגמה, יש כל כך הרבה דוגמאות, אני חייב לתת דוגמה. על מה נדבר? על החטיפות? על מה נדבר? בוא נדבר על החטיפות. חטיפות ילדי תימן, מזרח והבלקן. בואו נדבר על החטיפות. החטיפות הן בעיקר נדונות בפרק הראשון. איך הן נדונות? ככה. מראיינים אחות, שאמרה שהממסד, היא נותנת לנו את ההרגשה שהממסד הוא נוקשה, שינה שמות לילדים, כן? ואחרי זה גם מראיינים גם עוד כמה מאגרים לשעבר מזרחים, שאומרים, כן, שינו לנו את השמות. ואז היא אומרת שהייתה אחות, שהיא מצאה את הילדים לבד, כי כנראה ההורים התבלבלו, כי הם לא אחראים אולי, והממסד מוקשה. הם עוד לא עברו את התרבות פשוט, זאת... רק שנייה, אני... אבל אנחנו צריכים להתקדם בדוגמה, בוא נראה לאן זה עובר. אז היא פתחה את זה לקרובי החשוכי הילדים. זה מלאה חמלה. כן, אבל השאלה... מי מלא חמלה? אבל השאלה... לא, אני חייבת לומר משהו חשוב. אולי לא בא לידי ביטוי. אני חייבת לומר משהו חשוב. אנחנו בסדרה... רגע, בני, שנייה. אנחנו בסדרה... בסדרה שלנו... בני, שנייה. אני מצליחה להתעלם ממנו. אנחנו... לא, אבל הוא בסקייפ, זאת הבעיה שלי. בני... כולל רעיונות שנעשו בשנים האחרונות, ומשתמש בזה. לא מספר סיפור של ממסד נוקשה והחיות רחומות. הם לא היו רחומות. זה מדהים מה שקורה, אתם יודעים. שנייה, בני. אתה מספר על נעלמות ילדים. הם לא נעלמו. בני, יש לנו בעיה. אבל אף אחד לא אמר שהם נעלמו. יש לנו בעיה עם הקשר של הסקייפ. שנייה, אנחנו שומעים אותך מקוטע, אני מתנצל.
אני רגע ממשיך את הדיון באולפן. אני אומרת שלושה משפטים ממוקדים על מה שבני אמר עכשיו. אוקיי. וזה מאוד חשוב. אני רוצה לציין שאנחנו משתמשים בסדרה במונח חטיפות הילדים. אנחנו לא אומרים היעלמות ולא פרשה ולא שום מכבסה אחרת. אוקיי. א', הפרק הראשון, אני שמעתי היעלמות. אני כנראה לא שומע טוב. אתה שמעת היעלמות מהפה של האחות או מהעדים. אנחנו מביאים סיפור, שימו לב, אנחנו ביקשנו והקפדנו לא לתת יותר מדי פרשנות. אנחנו סומכים על הצופים, הם יראו, הם מבינים, זה חודר אליהם ללב, הם מבינים את מה שקורה ומפעילים את הביקורת של עצמם. אני מסתכל על הסדרה, אני יכול להבין שבעצם המדינה עשתה מעשה נועל וחטפה את הילדים מהמשפחות והעבירה אותם? שוב, העניין של אנחנו מדברים על... אתה לא רואה את זה. וואו. שנייה, בני, בני, מאוד קשה, אני שומע, אנחנו שומעים אותך מקוטעת, אני חס ויוצא מאיתנו, רגע. אנחנו חייבים להבין, אנחנו מדברים פה בוואקום הזה שאנחנו יושבים בו עכשיו, כאילו הדברים הם נורא ברורים מאליהם. המשימה שלנו היא לא לבוא ולהוכיח ולדפוק על השולחן ולהגיד תחשבו ככה ותחשבו. אנחנו רוצים לשנות את השיח, אנחנו רוצים שהוויכוח לא יהיה על העיקרון, אנחנו רוצים שהשיחה תהיה על פתרון, על להביא ריפוי לדבר הזה. אנשים חיים את התקופה הזו עדיין, הם עדיין סוחבים איתם, והילדים שלהם והנכדים שלהם. אז בוא נדבר רגע, כי אני מבקשים לי לסיים, אני מתנצל, תודה לדוקטור בני נוריאלי, אבל אני כן רוצה להישאר איתך, אני רוצה שתגידי לי, את רואה תקווה לאיחוי? אז מה? אז מה? אני אגיד לך מה אני רואה. ברור לך מה אנחנו מצפים. אני אגיד לך מה אני רואה. אני רואה אותך ואני רואה אותי. ואת יודעת מה אנחנו? את ואני? אנחנו ההגמוניה החדשה. אנחנו... האומנם? לא, עכשיו לא, ברור. אבל אני חושבת שזה מה שאנחנו צריכים להתבונן אליו. אבל בוא נגיד שלאור במשפחה נחטף ילד. בוא נניח. ואור צריכה ריפוי בעניין הזה. הגמוניה חדשה או לא הגמוניה חדשה? תראה, בעניין הזה של, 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 של חטיפות הילדים, אני חושבת שהמהלך שעושות העמותות, שפועלות באמת, גם אמרם וגם אחים וקיימים. אבל זה שוב המדינה פה נעלמת בהקשר הזה. החברה האזרחית פועלת בצורה מדהימה. איפה המדינה? אני עודה ומתוודה, לא ראיתי את פרקים 2 ו-3, ראיתי רק את 1. אתה תראה, נכון? ברור שאני אראה, אני אראה גם את 4. אין בכלל שאלה, הסדרות האלה הם כמו... זה כמו משהו כפייתי, אני לא יכול להתנתק מזה. אני שמחה לשמוע. זה כפייתי עבורי, אני חייב לראות את הדברים האלה, ואני לא יליד הארץ, אל תשכחי, אני הגעתי פה ב-74. משהו שעשית הוא מדהים בעיניי. אבל יש, גם אני ראיתי היעלמות של מוסד המדינה. איפה התפקיד של המדינה? ואני לא מדבר על מפאי, כי גם מפאי, גם המפדל, כן, גם הציונים הכללים, פה שאנחנו... כולם היו בידם במועל, כולם באו לקחת ילדים. נכון, ותשמע, וכולם התעסקו עם החינוך, וכולם נתנו את ה5 לירות כדי שיצביעו להם, וכולם, וזה נכון, אבל בסוף אנחנו גם צריכים לזכור שהאנשים האלו, עבור רוב המפלגות, היו בעיקר כוח הצבעה. וזהו. וזהו. וזה הסיפור שאנחנו מספרים. אנחנו רוצים לדעת, נכון, המדינה זה נורא חשוב, ולהגיד את האמירות האלה זה נורא חשוב, אבל חכו שנייה. תנו לאנשים שתכף נעלמים מהעולם לספר את הסיפור שלהם. אותם אני רוצה לכבד, ואנחנו הפה שלהם בסדרה הזאת. אנחנו רוצים לשמוע אותם, רוצים לתת להם את ההזדמנות לספר את ההיסטוריה של עצמם. תקשיבו ותקשיבו לי טוב. אני רוצה קודם כל לדעת דוקטור בני נוריאלי, ומסת העיבוד במכללת המגזרה שהיה איתנו. דבר שאני רוצה לדעות לדוקטור כבר, נכון? עוד מעט, עוד מעט. אותו דוקטור הילה שלם בערד, היסטוריונית האוניברסיטה העברית, יוצרת את הסדרה מעברות, ואני רוצה להגיד לכם משהו. תצפו בסדרה. אל תפספסו. השיח פה הוא ביקורתי וכו', אבל תצפו בסדרה. זו סדרה חשובה לכל אזרח מדינת ישראל. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. מעברון, ואנחנו הולכים לאייטם הבא. היום אנחנו בוחרים את הנבחרת הכי טובה שתהיה בכנסת הבאה ובממשלה הבאה. מפלגת הימין החדשה היא ימין, נקודה. בשבילי, ישראל לפני הכל. תצטרפו אליי ונצא לדרך חדשה. הדבר החשוב ביותר כרגע זה שאנחנו נערכים למסע הבחירות. יש פה עניין, יש פה שאלות ויש פה דברים שצריך לפתח, והדבר שאנחנו רוצים לפתח זה מה היה בפייק ניוז שלנו השבוע, והיה מלא פייק ניוז. רותם גרוסמן,
אין לי אותו עדיין. בסדר, אז אנחנו נדבר על זה. את יודעת, שמי, כולם מדברים איתי על הפייק ניוז, פייק בחירות, ואנחנו, יש לנו בעיות, ואחד האלופים בעולם זה דונלד טראמפ. דונלד טראמפ השבוע נעלם, אבל פתאום אנחנו רואים... אבי הפייק ניוז. כן, אבל הממציא הגדול. כן. אבל אנחנו רואים את מערכת הבחירות עולה שלב, והכל מתחמם, והכל מתפוצץ לנו בפנים. את חושבת שיש לנו שליטה על הדבר הזה? וואו, אני חושבת, כפרטים יש לנו שליטה. השליטה זה החוש הביקורתי שלנו, זה לא להאמין לכל דבר שאנחנו קוראים. זה נורא קשה, זה דורש להיות בשליטה ובמודעות כל הזמן, ועם כל המידע שצף אלינו זה עוד יותר מאתגר. אז במידה רבה, אולי כפרטים יש שליטה כזאת או אחרת מסוימת, אבל ככלל אנחנו, לא יודעת, זה הולך ונהיה... אם רותם לא עולה לי על הקו, אני רוצה כן לדבר על הפייק ניוז של השבוע ברשותכם, ואני רוצה כן לעבור לאייטם הבא. מוכן, מוכן, רותם מוכן, רותם, מה שלומך? מה קורה, חברים? איזה דיונים סוערים. זה של המעברות 70 שנה, ויש כזה להט עדיין. צפית, רותם? כנראה שהיה שם משהו. כן, היה, תאמין לי, היה. בוא דבר איתי השבוע, מה קרה לנו בפייק ניוז? טוב, אני, בגלל שזה יום האישה, אז נתחיל באישה הכי חזקה בפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, מירי רגב, אני לא מדבר על שרה נתניהו. זהו, אני לרגע חששתי. כן, כן, לא, אנחנו מדברים על מירי רגב, שהיא מושכת, וגם יורקת הרבה אש, וגם משתמשת בטכניקות שונות ומשונות של פייק ניוז, זה ממש יוצא לה מזרם התודעה, אני חושב שהיא אפילו לא חושבת על זה. תן לי דוגמה. היא די טובה בזה. תראה, היא לפעמים אומרת על הרשימה של המערך, מה שנקרא, של רבין, שחתם על עם הערבים, שנכנס לכנסת עם הערבים, מה שהיה כמובן לא נכון. יש לה הרבה פייק ניוז, אבל הידיעה החמה של היום, ושוב, אני לא רוצה שנמסגר את הדבר הזה בפייק ניוז, אלא נדבר על הנושא הזה, איך זה נתפס בעצם בתקשורת ובציבור. הדובר שלה היום התפוטר, אלי סבתי, כתבת של גלובס, העלתה את הידיעה הזאת היום. כנראה, אומרים, אולי זה על הרקע של הסיפור של בני גנץ והסיפור בכפר הירוק. התברר שהדובר שלה כבר לפני חודש הגיב, ברוב טיפשותו, צריך לומר, הגיב בפוסט של חוסן לישראל ואמר, בעוד חודש תראו ידיעה שבני גנץ חשף את דבר מינו בכפר הירוק, הדבר הזה תפס תאוצה, התחילו לחשושים, ואנשים התחילו להגיד... רותם, היות ואני קצר היום, כי יש לי עוד הופעה פה באולפן, זה כנראה מתברר כפייק ניוז, זה מחוץ לשולחן, ואלי סבתי בבית. נכון, אלי סבתי בבית, אז בואו נעבור לפייק ניוז, בואו נעזוב את הדבר הזה, עד שיתברר, באמת שדה מאוד בוציא, לא פחות מהרצת בכפר הירוק. בואו נעבור למירי רגב. מירי רגב, שוב, הפעם זה פייק ניוז שעשו עליה. זוכר שדיברנו שעלה איזה אתר פייק שלה שמריץ אותה לראשות ראש הממשלה וכבר ירד? כן. דיברנו על זה, אז האתר הזה שוב עלה. ממש לפני כמה ימים עלה האתר הזה, אתה רואה את זה? אתה רואה את הקמפיין הזה? ומירי מתכחשת? מריץ אותה שוב, כמובן שמירי מתכחשת, והיה פה חידוש. למה שהייתי מתכחשת? דני, בואו נקרא לה מכאן לרוץ. מה נכתב? ערו את הנאמן. אוקיי, עצומה. כן, עצומה, וגם יכלת לקנות מרצ'נדייז, חולצה של מירי רגב בתוך האתר הזה. היא אומרת שזה פייק, היא הוציאה, הדובר שלה שזה עבד, הוציא הודעה בשבת שהדבר הזה הוא פייק. הפייק הבא, רותם. יאללה, פייק הבא. תמר זנדברג, משהו מאוד חמוד, זה לא ממש נופל להגדרת הפייק, אבל בוא תראה מה זה... מה עולם התגובות היום. תמר זנדברג עם הצוות דיגיטל שלה היה כמה פדיחות מאוד נחמדות. היא ביקרה בבלי, חתיכון בו היא למדה אגב, והנה תגובה אוהדת שעלתה, של איזה גולשת מסוימת, עלתה. מה כתוב בתגובה הזאת ומטעם מי? אתה יכול לראות את זה? לא, אני לא רואה כי הם לא נותנים לי קיר, אבל אם אתם תיתנו לי קיר אני אוכל לקרוא, אבל בסדר. אז בתגובה שם בעצם רואים את תמר זנדברג, מישהו מהצוות שלה, כותב, איזה יופי שפוליטיקאית הולכת ונפגשת עם הנוער הצעיר. פדיחה מאוד גדולה, אבל מה שיש פה מתחת להגיד, שגם התגובות שאנחנו קוראים, אנחנו צריכים לקחת אותן בערבון מוגבל, גם בפייסבוק.
קוראת אנשים, זה יכול להיות איזה פייק יוזר של מישהו אחר מהצוות שלה, לאו דווקא תחת שמה, כותבים דברים, רותם, פייק אחרון? פייק אחרון, בוא נדבר על פייק ניוז קלאסי, אנחנו כל שבוע מביאים דוגמאות למסרונים, הרי הבחירות זה דחייתו של ה-SMS הישן, נכון? כבר דיברנו על זה. אז השבוע הגיע מסרון לעשרות, מאות אלפי אנשים, הגיע גם אליי, המטרה שלו להשחיר את מפלגת כחול לבן, אתה רואה את, את המסרון הזה? אם ישימו לי על הוול אני אראה, אבל כנראה שיש לנו איזושהי בעיה טכנית בוול, ואני לא רואה על אף וול, אני מסתובב כמו שוארמה, אז בוא תקריא, או אם לא... הנה, מפלגת בוגי גנץ לפיד, אנחנו ימין ממלכתי אמיתי, נפנה לליכוד להרכיב ממשלה, לא פוסלים גם את הכהניסטים. תומכים בממשלת גנץ ימין, הקישו אחת. מתנגדים שתיים לעשרת תשע. חרטה. יפה. חרטה בארטה, גם יאיר לפיד העלה אחרי זה פוסט ואמר, גם פייק ניוז צריך לדעת לעשות, ואני מאוד מסכים עם המרדות של לפיד. זה באמת ניוז שאין לו סיכוי. לכן, מה שהביא אותי היום לחשוב, שעוד כמה שנים, יהיה דרישה, כמו שיש עיתונאי, יהיה דרישה לפייקרים, פייקרים טובים, כי פייק ניוז לעשות זה אומנות. צריך להיות פה איזה גרעין של אמת, ולא משהו שיקפיץ אותך, הרי מי כתוב אנחנו לא מתנגדים לכהניסטים, זה הרי שטויות. אז יכול להיות שעוד כמה שנים אני אהיה... אולי כתב פייק ניוז, מי יודע? רותם גרוסמן, אהובנו יועץ שותף דני לוי תקשורת, תודה לך על פינת הפייק ניוז המצוינת, שבוע הבא אנחנו ממשיכים עד הבחירות, שיהיה לך ערב מצוין. אל תזוזו מהמסך, אני עושה מעברון ותהיה פה חפלה. מעברון מהיר ואני חוזר אליכם. בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדבר? הנה אני מדבר. טוב, תראו, את רואה מה קורה פה, כי זה צוות גדול, אנחנו מחכים שמישהו יבוא וישב איתנו, את מסתכלת בעיניים פעורות. כן, לא, זה נראה מהמם, אני מתה לראות מה הולך לקרות פה. תכף כולם גם ישמעו, תכף אנחנו נצרף לנו מישהו לכיסא, בוא שב דודי. אהלן. איתי נמצא דודי רגב. מה המצב? מה המצב, אחי? טוב, מותק, תראו את האצבע שלו, זה אצבע מיוחדת, זה לא סתם. תקשיב רגע, מה הסיפור שלכם, לפלפולה? בוא תסביר לנו מה זה. אנחנו הרכב לפלפולה, מוזיקה עיראקית, קלאסית, מחזירים את השורשים מעיראק, מבגדד. הוא לא נולד בעיראק, אני כן או לא. אתה נולדת בעיראק, והמוזיקה באה מהבית, מיוסף זערו, סבא רבא שלי. סבא רבא שלך. שלמדתי את כל המוזיקה שלו, שמעתי אותה מגיל קטן. שהיה אחד הפננים הגדולים. פננים בקנון. בקנון. בקנון, ומנהל תזמורת בעיראק, ומלחין גדול. ואנחנו עושים את המוזיקה שלו, ועושים את המוזיקה של עיראק, של פעם. ומביאים את זה לבמה, עם ריקוד, עם שירה, עם מוזיקה מצוינת. חבר'ה צעירים ששרים בעיראקית ולא מבינים מילה בעיראקית, לא ידעו לפני זה מה זה עיראקית, והיום שרים את השירים האלה. אבל תקשיב, זה מדהים מה שאתה מספר לי. כי מה אתה מספר לי? אתה מספר לי, תקשיב, במדינת ישראל, שנת 2019, יש הרכב שנותן בראש במוזיקה אותנטית. לא, אתה יודע, הבקטנות האלה ואנו משחקים אותה. זה המוזיקה. כן. והרכב הוא מאוד אקלקטי גם, כן? תכף נכון. תגיד מי החברים בהרכב. איך האנשים מקבלים את זה? מקבלים את זה באהבה, בכיף. כי זה מוזיקה שבאה מהלב, מוזיקה שבאה מהנשמה, מוזיקה שמחה. אנחנו מביאים את המוזיקה הטובה והשמחה והנעימה, וגם את המוזיקה הקלאסית, אנחנו משלבים. בעצם אנחנו נותנים פה מופע מאוד מאוד מיוחד, גם עם ריקוד, גם עם שירה. כל אחד מבני מההרכב, הוא גם שר, זאת אומרת, הנגן עוד שר, אפילו הכנרת שרה. כולם שרים, כולם מצטרפים לחוויה הזאת. ואיפה אתם מופיעים בקרוב? אנחנו מופיעים בקרוב בפורים, ב-21 לשלישי, בקונטיינר בנמל יפו. וואלה. כן, ויש לנו גם הופעה לאחר מכן, ב-23 למאי, בבית מזרח מערב ביפו. ונשמח לראות אתכם. אנחנו נעשה קישור אצלנו באתר כדי שתראו. בוא תגיד לנו מי חברי ההרכב שנמצאים פה איתנו. חבר'ה שנמצאים פה, אז יש פה את אלן אלייב על התרבוקה, יואן ריטמונר על הכינור, תום מרגלית על העוד, אני על הקנון. אתה דודו רגב זערו. עכשיו אמרת, מרגלית, אלייב וריטמולר. כן. לא בדיוק שמות העיראקים. נכון, נכון. שזה עוד יותר כיף. כן.
כן, המוזיקה הזאת היא לכולם. תום הוא עיראקי, חצי עיראקי, אני גם חצי עיראקי. ובאמת... זה מדהים, אז הדבר הכי יפה שאפשר לשמוע. בדיוק, שיש מוזיקה טובה, שיש מוזיקת מכה עיראקי, שאנחנו עושים משהו מאוד מיוחד, שלא עושים את זה. והרבה זמן, כבר שנים, שאנחנו נוגעים בחומרים ישנים, ואנחנו מחיים אותם את החפלות שהיו בעיראק, במועדונים. או גם בקפה נוח. גם בקפה נוח. ואנחנו בעצם מביאים את זה לקהל הצעיר, וגם לקהל המבוקר שבא להיזכר מהצלילים האלה של הרדיו. זה מוזיקה עיראקית עיראקית או עיראקית יהודית? עיראקית יהודית של מלחינים יהודים, של מלחין כמו סבא שלי וכמו סלאח אל-כוויתי, אבל זה מוזיקה יהודית חילונית. אבל אתה צריך להגיד שהם היו המיינסטרים או האליט של המוזיקה בעיראקי. כן, הם ניגנו במלוחה אצל המלך. זה הפופ העיראקי בעצם. לא, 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 ממש לא. לא, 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 חס וחלילה, מה, את מעליבה אותנו עכשיו? זה תזמורת הייצוגית, התזמורת הייצוגית של עיראק, היא ייצגה אותם בקהיר בשנת 1932, באו בלה ברטוק וכל מיני מלחינים מפורסמים מאירופה, וממש למדו את המוזיקה שלהם וחקרו אותם. היות ואני רוצה לשמוע אתכם פחות 3 דקות, אני אתן לך ללכת, אני מדבר למצלמה, תתרכזו בי, דודי הולך לשבת במקום שלו, לתפוס את המקום שלו ליד תום, אלן ויוהנה, זה הולכת להיות חוויה, אם אתם מוכנים, אני מוכן, אתם לא עוד לא מוכנים, בסדר, אז אני אגיד לכם, בתור עיראקי אני מתרגש, אני מת על המוזיקה הזאת, אני גם שומע את זה באוטו, ויש לי הקלטה שלהם מאיזו הופעה, שלפעמים אני ככה נהנה ממנה. אז אם אנחנו מוכנים, הבמה שלכם, חבר'ה. אני צריך להגיד לכם שאליצור רמלה היא אלופת כדורסל, לא אלופה, מחזיקת גביע המדינה בכדורסל לנשים,
אני רוצה להודות לכל הרכב לפלפולה שהגיע אלינו, והם ימשיכו להנעים את זמננו, אני מאוד אשמח בנגינה. זו הייתה חוויה עבורי, עוד שבוע של משכן לילה. תודה על ההזדמנות, חבר'ה, אני מודה לכם שבאתם. כן. אני אשמח אם תמשיכו לנגן בזמן שאנחנו נפרדים מהקהל. תודה רבה, חבר'ה. תודה רבה, חבר'ה.